שניהם תמיד. אתה גם כלום וגם משהו, מה לא ברור לך שאתה גם כלום. תקשיב, השולחן הזה, נצמצם אותו, נגיע לכלום, נכון? נוריד את זה למקום זמן, כלום. אז מה זה? גם שולחן, וגם כלום. כרגע, כרגע, אתה גם אחד, וגם משהו ששונה מאחרים. גם וגם, כרגע. אז מצד אחד, הכל כרצוני, מצד שני, שום דבר לא כרצוני. ומצד שלישי, זה לא משנה לי אם זה כרצוני או לא כרצוני. כי אני כאלוהים, יש לי את שני הצדדים, וזה כבר לא משנה, כי צד אחד מאזן את השני. אם אני גם רוצה וגם לא רוצה, אז זה כבר לא משנה לי, כי כוח אחד מאזן את השני. ואז אתה תמיד חווה ארבע חוויות. גם אתה חווה שזה לא משנה, גם אתה חווה שזה טוב, גם אתה חווה שזה רע, וגם אתה חווה את הדברים פה למטה. זה שרוצה שאני אסבול, אז הוא לא הראשון. עוד פעם? זה שרוצה שאני אסבול, האם זה... הראשון זה המקום שבו אין הבדל בין דבר לאחר. כן, הוא לא הראשון, הראשון זה המקום שבו אין ראשון. הראשון זה המקום, כי אם אתה אומר ראשון... הוא, המציאות, המציאות קובעת שאני. לא, זה המקום שבו... אני סתם, תקשיב. כשאני אומר אתה המציאות, זה רק בהמחשה. למה? כי גם זה לא הראשון. זה לא הראשון. זה מקום גדול. נכון. הראשון זה כלום. בסדר? אני אגיד לך. זה מקום גדול. אתה כלום. לא, בסדר. אתה חלק, קודם כל תבין שאתה חלק מהמציאות. רק תצמצם, תראה שזה כלום. אני מסכים איתך שאני אומר, אתה המציאות, אני לא מתכוון המציאות. כאילו, זה לא השלם, זה מקום. לא, אתה המקום בזמן האינסופי, אתה היקום שכולל בתוך את המקום בזמן, זה גם לא הראשון. כי מקום בזמן זה לא ראשון, זה שניים. הכלום זה הראשון, אבל איפה אני אצביר לך? אתה הכלום, איפה כלום? אני אומר לך, אתה שמקיף את כל זה, דיינו, כלום, אתה שגדול יותר מכל המקום בזמן, אתה רוצה כל דבר. אתה רוצה שאתה תהיה פה ותשאל מה איתו עכשיו. וגם רוצה... הכל, עושה הכל, עשה הכל, הכל, כל הזמן אתה. מה, מבאס אותך? לא, זה... עכשיו, נחזור להתחלה. ואיך תרגיש את הדבר הזה? אולי אתה לא רוצה להרגיש? לא, אני רוצה. אני רוצה, שלב ראשון, על ידי שאלות שקר, אל תגיד אני רוצה. סתם, נסביר. מחזיר את זה להתחלה. תהיה מדויק עם עצמך. אתה רואה עוד דבר, אתה מדבר לא נכון. איך אתה אומר, הנה, תסתכל עוד פעם. עוד פעם הוא מדבר לא נכון. למה אתה מדבר לא נכון? כי אם אתה חושב שאני מדבר לא נכון, כי זה לא מוחלט, אז למה אתה מתקן אותי? כי אני עדיין, יש לי את השרידה הזאת. אתה, אל תעשה את מה שאתה חושב שאני לא צריך לעשות. אל תעשה לך בכלל. אם אתה חושב שאני עושה טעות, אל תעשה אותה בעצמך. לא, אבל... יש פה... אבל זה לא פייר, כי אתה שמסביר לי, אתה משקר. החיים לא פיירים. מצד אחד החיים לא פיירים. מצד שני... זה פייר שאתה תשקר כמה שאתה רוצה, וזה פייר שגם אני אענה לך איך שאני רוצה, וזהו, בא לך להעביר על הביקורת, תעביר, מה לא תכת תגובה? אני משחק לפי חוקי המשחק שלך. אם יש לך להתלונות, אז בעצם אתה מזגזג, אז לא אני מזגזג. אם אין לך להתלונות, אז אין תלונות. נחזור להתחלה. אם בן אדם יצמד לאמת עד הסוף, כל דבר יבדוק אותו עד הסוף, בסופו של דבר הוא יחווה את הדברים. עכשיו נצא להפסקה.